קודם כל, תודה שבאתם, לא מובן מאליו, יום חמישי בערב. אני יודע שזה קשוח. חברים, שנייה, באמת. כמה מילים כדי שבאמת נתחיל את הסוף שבוע סוף סוף. קודם כל, אני רוצה להודות למובילים שלנו, למומי, הגדול מכולם, אסף חבז, חבז, הגדול מכולם, רוגל לא נמצא פה, אלון לפי דעתי גם כן הלך, אבל עידו, איפה עידו? איפה עידו? עידו, תרים את היד? הגדול מכולם. אז חברים, קודם כל תודה, באמת, זה לא מובן מאליו. עשינו גם יום שבת שעבר את המסלול, זה לא, באמת, מקדישים לזה לא מעט. למרות זאת היה מאתגר, גם אפילו טלפונים לא הצלחנו להוציא. המיסוך התגבר מאז שבת שעברה, אבל כולם פה וזה מה שחשוב. אני מקווה שנהניתם וסבעתם ואכלתם, ואם לא אז אתם יכולים לעלות למנה שנייה עוד פעם. אז באמת המועדון פעיל בזכות מטרו שתומכים בנו ומממנים פה את הפעילות, החלק שלהם. היה איתנו יותם שהוא סמנכ"ל מחירות, יש לנו פה את עידו, מנהל אולם תצוגה, מטרו כפר סבא. תכף שנייה, שדרוגים אצלו, הטריידים אצלו. מאחורי הקלעים יש עוד את ליאור המקסימה, שהיא גם תיאמה לנו פה את המקום ודאגה לנו היום לבירות וכל מה שצריך. אז באמת הגיע אקסטרים לארץ סוף סוף אחרי שנה וחצי לפי דעתי שמחכים לו. שנה וחצי אחרי שניסיתי את שלי. רגע, חכה, שנה וחצי אנחנו מחכים לו, וזה 2.5 אחרי שמומי נתן לימה את הרעיון. רגע, שנייה, אבל שיקחו את הרעיון שלך, אבל זה יותר אקספרטיבי. כן, שמומי נתן לימה את הרעיון, ובעצם מה שימה עשו, לקחו את ה-World Trade שרכבתי עליו עד יום חמישי שעבר, שבמקרה גם היה יום הולדתי ככה, אז הכל השתלב ככה כמו שצריך ביחד. אז היה לי אחלה... מה? 20 ו-35, הפוך. I'm getting too old for this shit, כמו שאומרים. דגם שגם אותי מאוד סקרן, ללא ספק. אני יכול להגיד לכם באמת משבוע רכיבות מאוד אינטנסיבי, יש לי עליו כבר, אני צריך לעשות כבר ככל הרצה, שבוע רכיבות מאוד אינטנסיבי, שהרמת ביטחון שהוא נותן היא מדהימה. זאת אומרת, דווקא בשטחים האלה שהם מאתגרים, אוקיי, מאתגרים, לא יעזור. זה אבנים משוחררות, זה שבילים שבורים, זה הקטעים שהוא פורח, ובאמת הפתיע אותי ברמה שאני יכול לנוח ולהירגע ולנווט ולדבר בטלפון תוך כדי, והכל סבבה. כמה מאפיינים ושני טיפים לרוכבי הטנרה באשר הם, אוקיי? אז מה בעצם עשו פה? לקחו את המתלים של ה-World Trade, שהם מתלים של קייאבה, עם אפשרות לשינוי של מה שנקרא פרילוד, עומס קפיץ ראשוני, זאת אומרת אנחנו יכולים לשלוט על כמה אופנוע שוקע, גם מקדימה גם מאחורה, כיוון כמובן של קומפרשן, כיוון של ריבאונד, קארטרידג' הרבה יותר מתקדם ובאמת עובד בצורה נהדרת. של 20 מילימטר יותר. ומהלך של 20 מילימטר יותר, מה שמתבטא ב-15 מילימטר בגחון, כי זה בולמים יושבים טיפה באלכנוס. לקחו את הכיסא של הראלי, שאני אישית מאוד אוהב אותו, הוא מאוד קשיח, אבל הצורה שלו היא כמו של הוקף, ולכן הרבה יותר קל, מי שישב עליו כבר ומי שלא כמובן מוזמן. עם הגובה, לא, זה לא נורא, בוא נגיד ככה, זה בהחלט לא נורא. משהו שאפשר לחיות איתו, אני חי איתו כמובן ביום יום, כל היום. חוץ מזה, יש לנו פה כמובן רובים שרשרת, יש לנו פגים מטיטניום שהם הרבה יותר גדולים ורחבים. מגן גחון זה לא המגן המקורי, המגן המקורי זה הרגיל. נסעתי איתו שנתיים עם ה-World Trade, לא הייתה לי שום בעיה, אבל הייתה לי הזדמנות לשים את המגן של אנדורו אנג'יניר. כנף גבוהה, אנשים פה מדברים, רגע, אבל זה לא כנף גבוהה, כי זה חצי כנף גבוהה. רגע, מגן גחון לא... הסיבה...
המגן גחון של אנדורו אנג'יניר, אמרתי. כנף, אתה לא מקשיב, אה? לא, אתה לא מקשיב, בסדר, הבנתי, אנחנו אחרי זה מתחשבנים. למה הכנף חצויה? למה הכנף חצויה? כי אם מישהו שם את הכנף הרגילה של האנדורו שהולכת אחורה עד הסוף, הכנף, החלק האחורי של הכנף חוסם את הרדיאטור. אוקיי, חוסם את הרדיאטור, האופנוע עובד בטמפרטורה הרבה יותר גבוהה, ככה אנחנו בעצם מרוויחים גם מרווח בוץ, החלק התחתון אפשר עוד להרים אותו ויש לו מרווח מאוד מאוד יפה. נראה בבוץ, אוקיי, נראה בבוץ. בכל מקרה, לרוב הגלגל, לפי דעתי לפחות, זה אמור לעבוד כמובן הרבה יותר טוב מהרגיל, ומקסימום אפשר לפרק את החלק התחתון או להגביה אותו. אז כיסא אמרנו, מגן רדיאטור, גם בולם כן, אחורי. בולם אחורי, גם של הוורדרייב. מה ההבדל בין רגיל מהלך והידראוליקה. אפשרות לשלוט על השיכוך קיבוץ, שיכוך החזרה, על הפרילוד, הידראוליקה הרבה יותר מתקדמת, זה עובד. סבל עבר מהוולדרייד, מגיני ידיים עברו מהוולדרייד, זה אחד מהדברים היפים פה שבעצם הכל פלאג אנד פליי, זאת אומרת אם יש לכם מנשאי צד, זה עובר מאופנוע לאופנוע, זה דבר מדהים. מה? כן, לך על זה, חופשי. יאללה. ישר שם. יש פה עוד איזשהו גאדג'ט במסך יש פה אפשרות למדי מרחק מתאפסים. מי שעושה ראלי או ניווטים וכדומה זה נחמד, תכלס גימיק, לפי דעתי גימיק לגמרי, אבל קיים כמובן, המסך הוא TFT, מסך צבעוני. מה? הגובה כמו ראלי? הגובה הוא כמו הראלי בגדול, יותר 15 מילימטר. וקחו לכם טיפ לחבר'ה הגבוהים, אוקיי, לחבר'ה הגבוהים, קחו לכם טיפ שאנשים לא יודעים אותו, הרבה אנשים בגבוהים מתקשים לעבור מישיבה, לעמידה. למה? כי בן אדם גבוה, הרגל שלו נמצאת פה, אוקיי? וקשה להם לעבור מישיבה לעמידה. שימו לב שהרגלית יושבת על תושבת שהיא אקצנטרית, תושבת שהיא לא ממורכזת. ואם אנחנו מפרקים את הפין ומוציאים את הרגלית והופכים את התושבת, אנחנו יכולים להוריד את הרגלית בערך בסנטים וחצי, וזה משמעותי מאוד לאנשים גבוהים. אנשים לא יודעים את זה, אף אחד לא יודע את זה, אז קחו את זה. רק בהקסטרים או? גם ברגליות הרגילות. שוב, מה אתה עושה? מוציאים את הרגלית, מוציאים את הפין של הרגלית ומוציאים אותה. התושבת יושבת על שני בלדים, פשוט הופכים אותה. וזה יותר למטה. גם לאנשים גבוהים בטוח, לאנשים אחרים יכול להיות שזה ייתן קצת יותר ביטחון, גם בלהוריד רגל, מרכז כובד טיפה יותר נמוך. זהו, שאלות, או שאנחנו נוסעים הביתה. המחיר 82. המחיר 82. והדגם הרגיל? הדגם הרגיל 72. בדיוק הוסיפו את המחיר של הבולמים. בולמים, פגים, מוביל שרשרת, לגיני רדיאטורים, חבילה מאוד זה הצבע היחידי. אתם יכולים לקנות אותו בכל צבע, כל עוד הוא כחול. מדבקות באי-ביי. מדבקות באי-ביי מי שרוצה, לפי דעתי גם כן. אין לי בעיה עם הצבע, גם כשאני עומד עליו ורוכב, אני לא מסתכל למטה. זהו חברים, אני מקווה שהיה לכם, שסבלתם.